תודה רבה וערב טוב. שלום לפרופסור ג'רלד שטיינברג, מומחה למדעי המדינה באוניברסיטת בר אילן, ראש מכון NGO מוניטור. שלום לך. שלום, ערב טוב. אתם עשיתם עבודה, מה שנקרא, על מסמכי המדיניות של האיחוד האירופי, ואתם טוענים שבאירופה יש הבנה שגויה של החברה בישראל. למה אתם מתכוונים? זה קצת בלשון עדין. אנחנו טוענים שבאירופה או תופסים או רוצים לתפוס את ישראל לפי האגף המאוד קיצוני השמאלי, ומצטטים ולוחים ומממנים ארגונים בחלק הזה של המפה הפוליטית, ומשתמשים אותם כמומחים בנושאים כמו ירושלים, כמו תהליך השלום ומדיני, כמו זכויות האדם ועזה. אז אם ארגון בצלם או ארגון אחר שוברים שתיקה לצורך העניין או גישה טוענים שמדינת ישראל ביצעה פשעי מלחמה, או שעיר עמים טוען שהיהודים אחראים לאלימות ועליית המתח בירושלים וכל מיני דוגמאות של האלימות, זה נכנס ישר לתוך הדוחות של האיחוד האירופי ושל המדיניות, וזה מתחיל להיות הבסיס לדרישות, כמו שאנחנו שמענו היום. במילים אחרות, כשרוצים להביא את הנרטיב הישראלי, מביאים את ארגוני השמאל הקיצוניים כאן בישראל, ואומרים, מה אתם רוצים? אם זה מה שאתם אומרים, אז על מה יש לכם להעלים? יש את הנרטיב הפלסטינאים, הארגונים הפלסטינאים, ויש את הנרטיב הפלסטינאים, הארגונים הישראלים. אז לכן זה צריך להיות האמת וכל האמת. מה עושים כאן בישראל כדי לשנות משהו בתפיסה האירופית הזו, או שמאוד נוח לאירופים דווקא להתעלות בארגונים הפרו-פלסטינים האלה שפועלים כאן בישראל? יש כל מיני סיבות לזה, וכמובן לדעתי לא עושים מספיק בישראל, קודם כל לא כל כך מכירים את הבעיה הזאת, את הפטרים שלו, לא יודע שזה נוח לאירופים. חלק מהמנהיגים האירופים בכלל לא מבינים מאיפה באה ההחלטות האלה. הם שומעים את זה, השרי חוץ ואחרים, הם אומרים, אנחנו לא נכנסים לפטים, אנחנו מקבלים אותם מהנציגים שלנו בשגרויות, בנציגויות, ברמלה ובמקומות אחרים, ולכן הם רק מקבלים את זה כעובדה מוגמרת. ולא חושב שיש מספיק לחץ, או יותר נכון אולי חינוך, להשיב את המנהיגים האירופיים, הנציגים האירופיים, ולהגיד, תשמעו, הבסיס, המקורות שאתם משתמשים הם מקורות שבשוליים, השוליים של השוליים של החברה הישראלית, הם קוראים את זה חברה אזרחית, שאני שואל אותם למה אתם מנמנים ארגונים כמו שיבים שתיקה, הם אומרים, זה חלק מהחברה האזרחית, זה חלק מהשיח הזכויות האדם, וצריכים להקשיב להם. אבל בעצם האירופאים הם לא אפילו מתיימרים להציג איזושהי תפיסת עולם אובייקטיבית. יש להם אג'נדה והם מעוניינים ליישם אותה בשטח, והם עושים את זה בכל הכלים שלהם, וחלק מהכלים הם ארגוני השמאל הקיצוני. השאלה היא אם יש, אתה יודע, מה להלין על האירופים. צריכים לחפש כל הזמן את היכולת ללחוץ מצד השני. אבל קודם כל אני חושב שזה לא נעשה לחלוטין בכוונה. יש הרבה כסף. האירופים, חלק מהמדיניות שלהם, חלק מהתפיסות העולם, הם אומרים, אנחנו רוצים לקדם את העקרונות האלה, ואז לכן אנחנו מקדישים עשרות מיליוני אירו בקורנר ופרנקים שוויצריים ואחרים לזה, והנה הארגונים באים אלינו והם אומרים, אנחנו עושים את העבודה, תנו לנו את הכסף. הם לא בודקים, הם לא יכולים לבדוק, הם לא רוצים לבדוק. אז קודם כל צריך לחנך אותם, זאת אומרת לדרוש מהם. קודם כל אנחנו צריכים, ולכן אנחנו כארגון מגישים להם דוחות, כי הם לא יודעים מה קורה, ואז אנחנו שואלים, אם זה באמת מה שאתם רוצים אז לעשות? אז בעצם מה שאתה אומר, אם אני ככה מסכם את זה במשפט אחד לסיכום, אתה אומר, תראה, אם היו ארגונים בעלי אג'נדה ימנית, תפיסת עולם ימנית כאן בישראל, שהיו פונים אל האיחוד האירופי, יכול מאוד להיות שהם היו גם מקבלים חלק מהנתח מן האומה. אין סיכוי. קודם כל יש סינון אידיאולוגי, אבל גם יש תהליך שמאוד קל להסיק את הכסף, כי אין להם מה לעשות עם זה. יש להם גם מנגנון מאוד מאוד מוצלח, הם יודעים בדיוק הארגונים האלה איך להפעיל את המערכת הזאת. אז קודם כל צריכים פשוט להגיד לאירופים שזה לא מתאים לכל הנושא של סוף. אתם לא מכירים את ריבונות של העם היהודי במדינת ישראל בזה שאתם משלמים לארגונים האלה לפעול נגד ישראל. וגם לחפש
נציגים באופוזיציה, בפרלמנטים, בתוך אירופה, שלא רוצים לבזבז כספים, שלא חושבים צריכים לקנות את הנרטיב הפלסטיני מכל הצדדים, ולעבוד איתם. אז יש דרכים לפעול נגד התהליך הזה, זה לא קל לעשות את זה, זה לא דבר שבו מחקקים חוק, כמו שחלק חושבים שניתן לעשות, כי תמיד ימצאו דרך לעקוף את החוק. אבל צריכים להתאמת עם האירופים ולהראות להם עד כמה זה גורם נזק. צריך אולי קודם כל להפנים שזאת המציאות מול אירופה, מול האיחוד האירופי, ואולי זה השלב הראשון. זה לא כל כך דורא, זה רק הם פועלים, זה לא נכון. הפרופסור ג'רלד שטיינברג, תודה רבה לך. תודה.